רק כדי להמחיש את הגבהים ואת המכה שיש בתאונה. זה היונדאי טוסון שלנו, וזה אותו רכב, אותו סוג, אותו מיצובישי. מבחינת גבהים אנחנו נצמדים לרכב. זה צריך להיות עוצמה רצינית. אפשר לראות את המפגש בין הטמבונים ואת הגבהים. המכה אמורה להיות מתחת למספר. אני לא מגיע למספר שלו אפילו. זה מכה רצינית, זה לא מכה של... המכה שלו היא פה. שלך עבר אבל? והמפגש ביניהם אמור להיות בטמבון, באזור הטמבון. עם מכה כזאת בעוצמה כזאת, אמורה לקפל פה את כל הפלסטיקה פה. אפשר לראות מיום האירוע שהאוטו שלנו נראה לגמרי ללא מכה. כדי להגיע לסיטואציה לשופטת. אצל במו, עזוב אותך, אני יודע את כל השטיקים והטריקים. אבל פה אני לא יודע מה קרה.